שלום לכולם, מדבר ניב אצלש מטעם צוות פיוזר, צוות מעצבים. היום אני אפתח את הקורס קיץ השני שלנו, חתימות בסיסיות, אז יאללה מתחילים. אוקיי, לכו לפייל, תפתחו, תעשו ניו, 400 על 200 כמו שאתם רואים. הנה, אני אוהב לצבוע את הבקגראונד שלי בשחור, יותר נעים לי לעין. נשים את הרנדר שבחרתי לנו היום, קפטן אמריקה. הנה, נשים אותו באמצע. עכשיו אני גם משתמש ב-C4D1. אני אראה לכם שגם ב-C4D1 אפשר ליצור אחלה חתימה, חתימה בסיסית, יפה, נהדרת, שכל מתחיל יכול לעשות אותה. אוקיי, נשים אחת פה. אוקיי, נשלב את זה מאחורה, נשכפל עוד פעם. אם אתם לא יודעים לשכפל, פשוט תעשו קונטרול E וזה משכפל, ואז תלחצו עוד פעם. כן, אני אשכפל עוד פעם אחת רק. אופה, אוקיי. עכשיו אני עשיתי קונטרול E, כאילו קסתי את כולם ביחד, שלא יהיה לי בלאגן. עכשיו אני פשוט עושה ככה, משכפל ומשכפל ומשכפל. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות פשוט, הנה אני רק ארכז כולם באחד, הופה. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לעשות תאורה קטנה. אז אוקיי, נפתח לייר חדש, קונטרול N, קונטרול שיפט N. אוקיי, הצבע שאני רוצה, או תאורה, אני רוצה את תכלת, נגדיל קצת לאיזה 100, נשים כאן, כאן וכאן. עכשיו הנה סקרין, עכשיו עוד פעם שכפול של זה. אוקיי, בינתיים לא צריך להוסיף עוד. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לפונקציה שאני מאוד אוהב. אתם רואים פה כזה עיגול שהוא חצי שחור חצי לבן. נלך לקולר לוקאפ ונבחר את הפנטריסט בלק, נוריד אותו קצת. הנה, עכשיו אפשר ללכת לגרנייט מפ, פשוט נשים את זה על אוברליי ונבחר את השחור. רואים, זה החשיך לי קצת. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים עוד פעם לעבור על התאורה. יצא לי צבע יותר, יותר כאילו תאורה יותר יפה. אוקיי, עכשיו קונטרול שיפט N לפתיחת לייר חדש. רגע, אוקיי, עכשיו אני הולך קצת להשחיר את הצדדים. אופס, רגע, פייל קטן. אוקיי, אני הולך להשחיר את הצדדים קצת. מה שאנחנו הולכים עכשיו זה ליצור עומק בחתימה. אז תפתחו ל-Image, תפתחו קודם כל לייר חדש, Ctrl Shift N, Image, Apply Image, אוקיי, Filter, אני אוהב את הפונקציה בבלור, את Nuition Blur, נבחר על 8, Distance, נמחוק קצת באמצע. אוקיי, עכשיו אני פתחתי לה חדש, אני קצת אעבור פה על דברים בלבן, על הדמות. נדגיש לה את הכוכב.
קצת opacity ל-71. אוקיי, עכשיו נפתח Control Shift N לפתיחת לייר חדש. נעשה עוד פעם Cooler Lockup ופשוט נבחר משהו אנחנו הכי נראה לנו טוב לעין. הנה האפשרות הזאת נראית לי טובה, בואו נראה. אוקיי, אותו Shift N, אנחנו נעבור על עוד פעם, נעשה בלור. עכשיו נעשה גאז'ן בלור. הופה, יצא לנו תוצאה נחמדה. אוקיי, כמעט סיימנו חברים, חתימה בסיסית. עכשיו מה שנשאר לנו זה לעשות ניקניים. זה נלך הטקסט שלנו, אני רושם, סתם שאני ארשום פיוזר. זה עכשיו על הפונט ביבאס, אבל אנחנו נלך על הפונט היותר רגיל, או שאפשר גם סתם לעשות פונט כזה עוד לדוגמה ולשים כאן, אתם מבינים? לשלב אותו טוב. ואנחנו נבחר את הפונט אריאל, נעשה לו כאן קצת רגולר, לא, נשים אותו על אינסטנס. אפשר לשנות לו קצת פינלייט, שיניתי אותו לפינלייט קצת, נשים אותו כאן, אפשר לשלב אותו יותר טוב, הופה. וסיימנו חתימה בסיסית חברים, ניפגש במדריך הבא, תודה שמצטרפים לקורס קיץ ושלום לכולם, ביי.